טוב. בפעם הקודמת עסקנו בשונות, ואני רוצה להמשיך כדי באמת להבין את היסוד הרוחני שבדבר, ואני רוצה לחזור אל דוגמה שבה סיימנו. דיברנו על השונות בין דרך למטרה, ושעד כמה השונות הזאת, אם לא מבינים את יהודה האלוקי, יכולה להוליד עימותים בין בני זוג. אני רוצה לתת דוגמה נוספת לעימות שיכול להתנהל בין בני זוג שלא מבינים את הדבר הזה. וזה עימות תקשורתי. התקשורת תלויה הרי ביסוד הפנימי הנפשי שלי. אני מדבר על פי המהות הנפשית שלי. ואם יש לי מהות נפשית של מטרה, של פרי, אני מדבר בצורה מסוימת. ואם יש לי יסוד נפשי של דרך, אני מדבר בצורה אחרת. למשל, שאלה פשוטה. אישה שואלת את בעלה, בעלי היקר והמתוק, אתה רוצה כוס קפה? הוא אומר, לא תודה. מבחינתו, בזה נגמרה השיחה. שאלו אותו שאלה אינפורמטיבית, אתה רוצה קפה? הוא אמר, לא, נגמרה השיחה. בעל שואל את אשתו, אני מדבר בהכללות, אני מסכים. אשתי היקרה, את רוצה קפה? היא אומרת, לא. בזה לא נסתיימה השיחה. היא עכשיו שואלת עצמה, אולי הוא יכין גם בלי שאמרתי לו. למה בכלל הוא שאל אותי? הוא מכין, שיכין לי, למה? אמרתי לו לא, כדי שהוא לא יתאמץ. בוא נראה, אם למרות הלא, הוא... עכשיו, איפה זה בא הרבה פעמים באמת לקונפליקט? אישה חוזרת מיום עבודה. מאוד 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 קשה. חוזרת אומרת לבעלה, תשמע, היה לי יום עבודה מזעזע, רבתי עם הבוסית ואני חושבת שהיא עומדת לפטר אותי. עכשיו הוא מכיר את הבוסית, היא חברת ילדות שלו, והוא מיד כבר חושב איך הוא יכול לסייע לאשתו, אומר לאשתו, תספרי לי, מה קרה? אז היא מתחילה לספר, אומר לו, תשמע, את האמת שכבר בבוקר התחיל לי יום על הפנים. תכננתי לקום ב6:30, קמתי ב7, איחרתי את האוטובוס, הגעתי לעבודה, אתה זוכר את האיש שאמרתי לך שהיא התחתנה? אז פגשתי אותה והתחילה לדבר איתי, ואז... אני רציתי קפה, אבל התחיל... והוא אומר, תשמעי, בואי, תגיעי אל הסיפור. והיא מספרת לו. והיא אומרת לי, תשמע, והתיישבתי לעבוד, או לפני שפגשתי את הבוסית, היה לי אומס של אתמול, והייתי עייפה, והוא כל הזמן דוחק, טוב, תגיעי, תגיעי. עכשיו, מה העניין? הוא מנתח את השיחה באופן של מטרה. המטרה עכשיו היא לשמוע את הסוגיה האינפורמטיבית של מה היה המשבר בינך לבין הבוסית. היא מנהלת שיחה אחרת לחלוטין. היא עברה משהו קשה והיא רוצה לשתף את בעלה. היא לא רוצה שתפתור את הבעיה, היא רוצה לשתף. בדרך הזאת היא נוצר קשר בינה לבינה. אבל ההבנה של הקשר היא הבנה שונה. בואו ניקח הפוך. הוא חוזר מיום עבודה. מזעזע. פיתרו אותו ביום העבודה הזה. אומר לי אשתו, אשתי, היה לי יום עבודה הכי קשה בחיים שלי, מזעזע. היא מושיבה אותו, מה, תספר לי, מה קרה? עזבי, עזבי, בוא, אני לא, עזבי. למה, תספר לי, היה לך יום קשה, תשתף אותי. לא, לא, עזבי, בואי, נשתה קפה, עזבי, יאללה, די, נמשיך הלאה. עכשיו, מה מניע אותו? הוא אומר, רגע, עבר עליי סיוט. מה הטעם שאני עכשיו אשתף גם אותה? זה יועיל משהו? זה לא יועיל שום דבר, סתם גם היא תסבול. היא איך היא מפרשת את זה? היא אומרת, אני לא מספיקה חשובה בשבילו כדי שהוא ישתף אותי בחיים שלו. עכשיו נוצר פה בעצם איזשהו תאום, איזושהי תאום, שהיא בעצם קיימת סתם, רק כי הם לא יודעים להבין את השונות ביניהם, והם גם לא בונים תהליך של זה מתקדם לקראת זו, וזו מתקדמת לקראת זה, שזה אגב היעד של הזוגיות. אז היעד של הזוגיות הוא לא שהאיש יהפוך להיות אישה והאישה תהפוך להיות איש, לא. אלא שלאט לאט השונות הזאת תוליד אחד שהוא הרבה יותר גדול משני החצאים הללו. וזה היעד הגדול. לכן אני חוזר אל המשוואה שבה פתחתי בשיעור הקודם. שונות על פי ההבנה הזוגית של עם ישראל, זה קודם כל בילד אין במהות שלנו. גבר ואישה הם שונים, ותכף נוכיח את זה מעצם בריאת האדם. דבר שני, השונות הזאת היא הרבה פעמים סיבה לקשיים, אבל היא גם הסיבה למשיכה בינינו. והיא גם הסיבה לאהבה גדולה.
והיא גם גילוי היעד הגדול של זוגיות. כי ליצור אחד לא יוצרים משני חלקים שווים. אחד יוצרים משני חלקים שונים. וזה תהליך נפשי לא פשוט. שזוגות שלא עוברים אותו, ושלא עוצרים רגע לברר לעצמם. מעבר לשונויות הללו יש עוד הרבה מאוד שונויות. אתן לכם סתם דוגמה של שונות פשוטה. מה יותר חשוב, כלל או פרט? גם זה, שני כוחות בעולם, שונים. הגבר מחובר לכלל, בדרך כלל. יש לו הסתכלות מרחבית. האישה מחוברת אל הפרט. מחוברת אל הראייה הנקודתית. ראיית פרטים. אפשר לעשות מבחן, תעשו אותו בבית אם אתם רוצים, כדי שלא תהיו נבוכים ככה מול המצלמות. אם אני אשאל פה את רוב הנשים, מה לבש הבעל שלהם ביום הראשון, בפגישה הראשונה, הן זוכרות בוודאות כל פריט בלבוש שלו. היו הנעליים, המכנסיים, הכיפה, החוצה. נשאל הפוך, המקרה הטוב הוא זוכר איפה הייתה הפגישה. זה היה בבית קפה, אני חושב. אין לו מושג מה היא לבשה. יש פה גברים שחולקים עליי? נעמי. כן. אתה זוכר? אנחנו עובדים על זה. זה הגעת לזכור. אני משאיר לכם. הם מכורים פה, הם משתלים פה. תעשו ניסוי. לכן, למשל, יש שונות בראייה מרחבית בין גבר לאישה. גבר, אל תעלבו אנשים, בדרך כלל מנווט יותר טוב. כי בדרך כלל הוא מנווט באופן מרחבי. כלומר, צריך לנסוע עכשיו צפונה, אחר כך לפנות מזרחה, עוד קילומטר דרומה, וככה, ימינה, שמאלה. אישה הרבה פעמים מנווטת, נוסעים, ליד הפח הירוק יש שם חנות פרחים, אתה עוקף את החנות פרחים, יש ארבעה בתים, בית עם גג אדום, עם חלון, עם וילונות שחורים, אתה פונה שמאלה, אז זה נפלא, אלא מה הבעיה, שאם הפרטים זזו, אז הניווט קצת מתקשה. טוב, עכשיו אני רוצה רגע לגעת מה השורש של כל השומעיות. אני רוצה להיזכר יחד איתכם בסיפור בריאת האדם. בסיפור בריאת האדם אנחנו פוגשים כמה זוגות. יש זוג שנקרא זכר ונקבה. יש זוג שנקרא איש ואישה. ויש זוג שנקרא אדם וחווה. ובואו נתחיל. אנחנו מכירים את הבריאה בצורה הבאה. ריבונו של עולם בורא את האדם, ואז ויאמר השם אלוקים לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. שבתרגום שבו אנחנו רגילים לתרגם את הפסוק הזה, האדם היה רווק, ואמר ריבונו של עולם, לא טוב שהוא רווק, נמצא לו אישה. ואז, ויצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה וכו' וכו', ולאדם אין, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם, וישן, ויקח אחת מצלעותיו, ויסגור בשר תחתנה, ויבן השם אלוקים את הצלע שלקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם. ככה אנחנו רגילים להכיר את סיפור הבריאה. ריבונו של עולם ראה שהאדם לא טוב לבד, לקח צלע ועשה לו ממנה אישה. ואז מפה כל הבדיחות, מי המודל הראשון, מי האבטיפוס, מי המוצלח יותר וכו', למה היא מהצלע וכו'. אלא מה? שבעצם פרק אחד לפני כן, בתיאור הראשוני של הבריאה, ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. וירדו בדגת הים ובעוף השמיים וכולי, ויברא אלוקים את האדם בצלמו. בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. כלומר, ישנם שני סיפורים בבריאה. סיפור אחד, כפי שאנחנו רגילים, ככה לימדו אותנו בגן, הגבר נברא ומתוך הגבר יצאה אישה. והסיפור השני שבגן לא מתעסקים איתו, שהוא בעצם הסיפור העיקרי. ושאותו מבארים חז"ל, שאלוקים ברא את האדם זכר ונקבה. אדם זה זכר ונקבה. והיו צמודים גב אל גב. האדם, בשפת התורה, אדם זה זכר ונקבה. ואז אומר ריבונו של עולם, כשהוא רואה את היצור הזה, שהוא זכר ונקבה, צמוד גב לגב, אומר ריבונו של עולם, זה לא טוב שהם מחוברים. אגב, באיזה פסוק זה נאמר לא טוב שהם מחוברים?
לא טוב היות האדם לבדו. לבדו, מסבירים חז"ל, מלשון לבוד, מלשון מחובר. זה לא טוב שהוא מחובר. צריך להוציא ממנו צלע. צלע בעברית זה צד. צריך להפריד. כלומר, בריאת האדם היא משהו אחר לחלוטין. יש זכר ונקבה שהם אחד, ועכשיו מפרידים אותם, והם נקראים איש ואישה. ועכשיו הם שואפים לחזור ולהיות יחד. עכשיו, למה ריבונו של עולם צריך לעשות את התהליך הזה? לקחת אחד, בשלב מסוים לראות שהאחד הזה לא טוב להפריד אותו, ועכשיו שני החלקים חוזרים להיות אחד. וזה יסוד נוסף בהבנת האדם. על האדם נאמר, שאומר ריבונו של עולם, נעשה אדם בצלמנו, כדמותנו. והעברה אלוקים את האדם בצלמו. בצלם אלוקים ברא אותו. מה זה בצלם אלוקים? במה אנחנו צלם אלוקים, רבותיי? אנחנו דומים לאלוקים? במה אנחנו צלם אלוקים? אומרים חז"ל, לחיות, לכל חיה יש מידה בפני עצמה וכוח. כל חיה היא מיוחדת לכוח שלה. אז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי. לכל חיה יש כוח אחד בלבד. לאדם יש את כל הכוחות כולם. האדם מכיל במהותו הרבה מאוד כוחות, הרבה מאוד מידות, הוא מכיל ככה אוסף של כל הכוחות ביחד. אומר ריבונו של עולם, זה לא טוב שכל הכוחות הללו הם ביחד. למה? כי הם לא מצליחות להתפתח. זה לא טוב שבתוך האדם הזה יש גם גבורה, גם דרך, גם מטרה, גם רגש, גם שכל, גם בינה, גם דעת. זה לא טוב. צריך להפריד אותו. אעשה לו עזר כנגדו. מה זה עזר כנגדו? אומר הרושר, יש דיוק נפלא. מאיפה בא השורש של המילה לעזור? מה זה לעזור? אני בא הביתה בשעת המלחמה של 19:00 ורואה את הבית באמצע מלחמה של ארוחת ערב, של ניקיון, של שיעורי בית, של הכנת מחר. אני רוצה לעזור. מה אני צריך לעשות? לפנות לאישה לבקש הוראות. בסדר. הלאה, מה עוד? לברוח לתפילת מנחה. בואו ננתח את זה עוד קצת. כלומר, אני מנתח עם עצמי או עם אשתי, ואני אומר, תראו, יש עכשיו 15 מטלות. אז אני אומר לה, תשמעי, את תקחי מטלה א' עד ו', אני אקח מטלה ז' עד ו'. בסדר? נכון? זה נקרא לעזור? אתה בעצם אומר למישהו, תשמע, אני מצמצם אותך. אתה תתרכז בזה, ואני אתרכז בזה. אומר הראשר איש, לעזור זה על אותו משקל כמו לעשור, כמו לעצור. זה בעצם צמצום. כשאומר ריבונו של עולם, מעשה לו עזר כנגדו, מה שאומר ריבונו של עולם, הוא לא יכול האדם להיות עם כל הכוחות, בוא נצמצם אותו. נשים חלק מהכוחות אצל הזכר, חלק מהכוחות אצל האישה. עכשיו, מה יקרה? הזכר יוכל להתגדל בכוחות שבו, ולהתפתח, ולהתפתח. הכוחות שבו יוכלו לבוא לידי ביטוי כמו שצריך. והצד השני, הנקבי, יוכל להתפתח בכוחות הללו, ולהתפתח ולהתפתח. כמו שכשאני מחלק עבודה. אם היה צריך גם לשטוף את הכלים, גם לשטוף את הרצפה, גם להאכיל את הילדים, גם להרדים, וגם לעשות שיעורי בית, אם אני אומר, תשמעי, אני אעשה שיעורי בית ושטיפת הרצפה, ואת תעשי רק את הכלים ואני לא יודע מה, ואת הכביסה, אז עכשיו המלאכות הללו יתבצעו באופן יותר טוב. וככה בעצם אומר ריבונו של עולם, צריך לעשות באדם, להפריד אותו. וזה שורש השונות, שורש השונות היא בבריאה שלנו. כלומר, ריבונו של עולם תומן בכוונה כוחות נפרדים אצל הזכר וכוחות נפרדים אצל הנקבה, כדי שהם ילכו ויתפתחו, והוא יהפוך להיות איש, והיא תהפוך להיות אישה. ועכשיו, מכיוון שפעם הם היו אחד, יש להם בג בתוך הראש ששואף לחבר אותם ביחד. אבל מה, כשהם שואפים להתחבר, פתאום זה כוחות שונים. הוא א', ב', ג', ד', היא א', ו', ז', ח'. וכשלא מבינים את זה, א', לא שמחים על השונות. מנסים
לשנות אחד את השני, במקום לברך על השונות. וכשהשונות מופיעה, אנחנו נבהלים. זה לא, זה, איך יכול להיות? כנראה זה לא ה... כל מיני תיאוריות כאלה. כנראה זה לא הבת קול שלי, זה לא החצי נשמה שלי, זה לא כל מיני כאלה שחושבים שעל פי החישוב האלוקי זה צריך להיות איזו הרמוניה. חוץ מאיזה זוג שפעם היה אצלי, זוג שאני משתמש בו לדוגמה רעה, על ברוך השם מאז הם לא גרים פה ביקיר, אל תנסו לחפש מי הם. האישה יום אחד, ככה רבו מריבות רציניות, שגם השכנים היו שותפים להם, גם המשטרה, ככה. אז יום אחד אומרת לי האישה, אתה יודע הרב, הבעיה הכי גדולה אצלנו זה בשבת. שם המריבות הכי גדולות. אמרתי לה, למה? כי אתם הרבה זמן ביחד. זאת אומרת, אני חשבתי, למה יש פתאום בשבת יותר מריבות? כי עכשיו הם 24 שעות ביחד, זה מוליד הרבה מריבות. היא אומרת לי, לא, כי בשבת הוא לא מדבר. מה זאת אומרת, בשבת הוא לא מדבר? הוא בתענית דיבור בשבת? זאת אומרת, לא, בשבת הוא מדבר רק דברי קודש. הוא לא מדבר דברי חולין. זו ככה תורניים. רק דברי קודש. אמרתי, מה זאת אומרת? מה זה דברי קודש? אז זאת אומרת, הוא מדבר על הפרשה, הוא מדבר דברי תורה. אמרתי, רגע, הוא לא שואל אותך, נגיד, איך היה בעבודה השבוע? אמרתי, לא, זה דברי חול, זה לא דברי קודש. אז באמת לקח לי זמן להבין, אמרתי, רגע, איך מתנהל ארוחת שבת? איך מתנהלת? מה? עושים קידוש, ואז מה? הוא אומר, אז הוא שר איזה שיר. בסדר, אז אוכלים מנה ראשונה, ומה? הוא אומר, דבר תורה. אני אומר, אבל טכנית, אין דו שיח? הוא רוצה עכשיו את האורז, מה הוא אומר? אז היא אומרת לי, הוא אומר, אוף, דגים, מלח. ככה היה הדו שיח שלהם. קחתי אותו לשיחה, ואז... כמובן, על קצת להבין מה זה שבת ומה זה זוגיות, ולהבין שלדבר עם אשתך בשבת זה קודש קודשים. ואז שאלתי אותו, תגיד לי, אתה לא אוהב את אשתך? כאילו, למה, מה... החוסר אכפתיות הזאת עם מה שעבר עליה. אז הוא אומר לי, את האמת, אני לא אוהב אותה. אמרתי, טוב, בסדר, אתה לא אוהב אותה עכשיו. לפני 5 שנים אהבת אותה? לא, לא אהבתי אותה. היא הייתה כזאת וכזאת וכזאת, ככה שפך את ליבו. אמרתי, טוב, לפני 7 שנים גם לא אהבתי אותה. ותגיד לי, כשהייתם תחת החופה, הסתכלת לה בעיניים ואמרת לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, אהבת אותה? אומר לי, לא. אז למה התחתנת? קיבלתי את התשובה הכי מקורית ששמעתי בחיי. אומר לי, הרב אמר לי שהיא התיקון שלי. סיפור אמיתי. התפיסה של עם ישראל היא שזוגיות זה לא תיקון. זוגיות זה אהבה גדולה. זוגיות זה הרמוניה עצומה. ולכן, בכתובה עצמה, ביום הנישואים, פותחים פתח של גירושין. אתם יודעים למה? הרבה פעמים זוגות חילונים, אני מדבר איתם על הכתובה, והכתובה נראית להם הדבר הכי לא רומנטי בחתונה. פתאום מוציאים איזה הסכם המוני, בארמית, ומקריאים אותו. למה? יש הרבה הסברים מה זה הכתובה, אבל אחד מהדברים הכי רומנטיים שיש בכתובה, זה שמדברים בכתובה על גירושין. ביום הנישואים. למה? יש משפט הוליוודי נוצרי שנראה לכאורה מאוד רומנטי. שאומר, אנחנו ביחד עד... עד שהמוות יפרידנו. עד שהמוות יפרידנו. זה משפט רומנטי? מה אתם אומרים? כן? דרור, מה אתה אומר, רומנטי? אם אני שואל אותך שאלה כזאת, תגיד לי, טוב לך במקום העבודה שלך? אתה אוהב את התפקיד שלך? דע לך, אתה תהיה שם עד סוף חייך. מה אתה מרגיש? ברגע, בעצם שולל את הבחירה החופשית, אתה באותו הרגע מוציא את החיות מהאדם. באה התורה ואומרת, זוגיות זה קודם כל בחירה חופשית. ולכן הנה דלת היציאה. עכשיו, מה התפקיד שלכם כזוג? לדאוג כל הזמן לחוש בחירה חופשית. כל הזמן לדעת, אני בחרתי באישה הזאת. אני בחרתי בבעל הזה. איך אני עושה את זה? א', בעבודה זוגית, שאנחנו נדבר עליה עוד בהרבה מאוד כיוונים, אבל בנוסף להבין שיש פה איזה פאזל שאנחנו בונים. ולא להיבעל, ולהבין שהשונויות הללו, אנחנו מברכים עליהן. איזה יופי, אשתי היקרה, אנחנו לא מסכימים. אז עכשיו מה נעשה? עכשיו את תגיד את הדעה שלך, ואני אגיד את הדעה שלי, ואני מאמין באמונה שלמה שהדעה שלך היא אמת,
ואני מאמין באמונה שלמה שהדעה שלי היא אמת. עכשיו נמצא פתרון, איך בבית הזה מכניסים את שתי האמיתות הללו ביחד. וזה על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו וחזרו והיו לבשר אחד. שזה בעצם התהליך השלם שאנחנו נדרשים לעשות. אני רוצה לסיים בלחזור אל מה שפתחתי, הנושא של התכשיטים בשיעור הקודם. בשיעור הקודם פתחנו בדוגמה של הגמרא, של אדם שאשתו מקללתו על עסקי תכשיטים, נכון? ואמרנו, מה העניין? שונות בין גבר לאישה. אישה אוהבת תכשיטים, גבר לא אוהב תכשיטים, בדרך כלל. לא אמור לאהוב תכשיטים. אישה אוהבת בגדים, גבר אמור לאהוב במידה יותר קטנה. אם הגודל בארון הוא אותו דבר, יש שם בעיה. אם הוא לוקח גם לשבת בגד לכל סעודה, זה כנראה בעייתי. היא, זה הגיוני. עכשיו למה, רבותיי? למה נשים אוהבות יותר תכשיטים ובגדים? למה? כי מגיל ילדות נתנו להם לשחק עם בובות? אני אשאל שאלה כזאת, אשתי אוהבת תכשיטי זהב. האם אני צריך לעשות לה סמינר ערכים? לשכנע אותה להיות יותר עם ענווה? לא, לא, לא צריך, לא חבל על הכסף. אני כשהייתי נער אמרתי הצערה שהיא לא עמדה במבחן המציאות, שאשתי תלבש רק תכשיטי פימו. ככה אמרתי, אז היה באופנה, היה מאוד באופנה פימו. ואמרתי, זה מאוד נחמד פימו, זה אפילו רומנטי, עושים ביחד, שמים בתנור, זה נחמד. מה צריך יותר מזה? למזלה של אשתי יצאתי קצת מהרעיון של הפימו, ועברתי לחומרי גלם אחרים, רק עץ ואבן. טוב, אז עכשיו ניקח ברצינות, אישה אוהבת זהב ויהלומים, אולי נשכנע אותה? אני קניתי לאשתי, זה מסובך לסבר פה על אשתי, כי כולכם מכירים אותה, אבל לא נורא. לאירוסין רציתי להיות צרפתי מנומס, שמבקשים הצעת נישואים עם טבעת עם יהלום. אבל היהלום, זה היה צריך איזה יהלום להביא מהסבתא, זה איזה יהלום שעובר בירושה וכולי. אז בינתיים קניתי טבעת עם זרקון. הגיע הזמן להחליף ליהלום. אני אמרתי, בשביל מה להחליף? מה רע בזרקון הזה? מה ההבדל בין... מישהו יודע פה להבחין בין יהלום לזרקון? אתה יודע להבחין? החשבון בנק יודע להבחין, כן? מעטים, צריך להיות יהלום. אני חושב שבעין לא מזוינת אי אפשר. צריך, כן, צריך את הסופית מהידה. אז אולי אני אשכנע את אשתי, אעשה לה סמינר מידות, תשמעי, בואי, עזבי אותך. אלא יש פה נקודה אלוקית, שלא סתם הגמרא אומרת שהבעל הזה, וכך אומר הרב קוק, הבעל הזה צריך להתעלות על התחושות שלו ולהבין שאשתו צריכה תכשיטים ובגדים ולקנות, ולכן הוא חתום על זה בכתובה. למה? ופה יסוד נפלא. נשים לא רק אוהבות יותר תכשיטים ובגדים. נשים אוהבות יותר אסתטיות. בדרך כלל, אתה יכול לזהות אם הבית הזה יש פה יד נשית או זה בית של רווקים בלבד. בגיל ההתבגרות שבו הבנים והבנות מעצבות האישיות שלהם, בדרך כלל זה הולך לקצוות. הבנים פתאום מגלים שאפשר ללבוש אותה חולצה שבועיים, והבנות מגלות את הצד האישי שבהם. עכשיו, למה? מכיוון שריבונו של עולם תמן באישה חוש אסתטיות. מה זה חוש אסתטיות? חוש אסתטיות זה שאיפה לייפות את המציאות. יש אוסף של דברים על שולחן, בואו נעצב אותם, שיהיה יפה. ובעצם, תקשיבו טוב, לייפות את החומר זה לגלות את האלוקי שבו. זה לגלות את הרוחני שבו. הרי אם אני לוקח קשקוש על הקיר, אני לא יכול לראות דרך הקשקוש את הצייר. אבל אם אני לוקח ציור יפה, אני יכול דרך הציור קצת לחוש את הצייר. ולכן, כשיש לי משהו הרמוני ואסתטי, הנפש מתרחבת. אתה בא מול שולחן שבת שהוא ערוך יפה. יש לו מפה תואמת לכלים, והכל יפה. הנפש מרגישה שיכולה להתרחב. כי היא מרגישה שהחומר לא סותר אותה. לעומת זאת, אתה תגיד, אני רוח לי, לא צריך, אני שם כלים חד פעמים, איזה מפה מלוכלכת וקופסאות שימורים. הנפש מתכווצת. לכן כלים נעים, דירה נאה, אישה נאה, מרחיבים דעתו של האדם. זו תכונה נשית. כלומר, השורש של התכונה הזאת זה תכונה אלוקית נפלאה. לכן באה הגמרא ואומרת, אתה יודע איזה בית יש בו עניות?
בית שהגבר לא מספיק מאמין שתכונות השונות שאצל אשתו הן תכונות אלוקיות. הוא חושב, הוא אוהב את אשתו. אמרנו, הוא לא קונה לתכשיטים, לא בגלל שהוא קמצן. לא בגלל שהוא לא אוהב אותה, כי הוא אומר, תכשיטים זה בזבוז כסף, בוא ניתן צדקה. היא אוהבת תכשיטים, בוא נשכנע אותה, להפסיק לאהוב תכשיטים. היא חושבת שהארון שלה לא מלא בגדים, בוא אני אוכיח לה שהוא מלא בגדים. מה היא אומרת לי מה ללבוש? אני אוכיח לה, יש לך מה ללבוש. הוא לא מאמין בשונות. אני לקח לי, אני את חטאי, אני מזכיר היום, לקח לי כמה לידות להסכים לזה שלאשתי קשה ללכת ללדת אם יש כביסה לא מקופלת. התחלה ניסיתי לשכנע אותה. מה קרה? אז מה? יש כביסה? מה זה אכפת לנו? עד שאתה מבין שיסוד הבית אצל האישה הוא הרבה יותר אמיתי ממך. נכון? היא בתקופת הכינון שלה, היא בונה את הקן שלה, ואם זה כינון מרוקאי, אז זה בכלל אקסטרה. אבל, זה כן, זה חתיכת כן, זה לא... אבל, אל תספרי לה. אבל, אצלך זה משהו אחר. עכשיו, אתה יכול להיכנס עם זה למחלוקת, או שאתה יכול להבין, רגע, יש פה משהו שגם אם אני לא מצליח להזדהות אותו בנפש שלי, אני יודע, רגע, זה האחד האלוקי. זה האחד האלוקי. וכנ"ל אישה כלפי בעלה, בהרבה מאוד דברים, אשתי, אני מסביר לה שבנים משחקים מכות. היא לא מצליחה להבין למה בנים משחקים מכות. מה הרעיון שאומר? אני גם לא מבין את האמת, אבל... אבל זאת עובדה. אמרתי לה, מה היינו עושים בהפסקות? זה מה שהיינו עושים? מה עושים בהפסקות? משחקים מכות, מה יש לעשות בהפסקות? עכשיו, אפשר להתחיל לנתח את זה, אני לא אנתח את זה פה, אבל בוודאי ובוודאי שגם פה אפשר להיוועל מהשונות או להבין, יש... בשורש משהו אלוקי. זה בעצם יסוד, אנחנו עוד, בעזרת השם ניגע בו מזוויות אחרות, אבל זה היסוד שרציתי לפתוח בו. יסוד השונות. יסוד השונות והאמונה הגדולה בשונות. מפה גם תופיע מידה מאוד חשובה בתוך הבית שהיא מידת העין טובה. עין טובה אחד כלפי השני כאשר אני מאמין בצד השני. כאשר אני יודע שהשונה שבו הוא נפלא, הוא אלוקי ואני רוצה אותו. אז בעזרת השם, שנזכה קודם כל באמת להתבונן בעין יותר נכונה אחד כלפי השני, נמשיך ונלמד בעזרת השם ונגדל את הבתים שלנו להיות מלאי אהבה ואחווה ורעות. תודה רבה.